שבוע טוב רפי, שבוע טוב מאזינים יקרים. השבת, פרשת חוקת, התפללנו בתפילת שחרית במקם רסט. התולדה המרכזית של מקם רסט, אפשר לומר שהיא מקם סוזנק. ובפרט שבעולם החזנות, כשמתפללים תפילה במקם רסט, או אפילו מוואל, זה מאוד מקובל להטעים את הקטע במקם רסט נגיעות כאלו ואחרות במקם סוזנק. הרסט דורש לפעמים את הסוזנק, ולכן זה מאוד מצוי בחזנות, וגם בעולם השירה המזרחי, הקלאסי, הערבי, בשירים שהם במקם רסט, יש הרבה קטעים בתוך השיר, קטעים יותר ארוכים, קטעים פחות ארוכים, אבל קטעים של מקם סוזנק, ולכן הפינה הזאת אנחנו לא נדבר על רסט, אנחנו נדבר על התולדה המרכזית שלו, מקם סוזנק. סולמו של מקם סוזנק: דו, רה, מי חצי במול, פה, סול, לה במול, סי בקר, דו. ניתן להבחין שהטטרקורד התחתון של הסולם מורכב מהטטרקורד התחתון של מקם רסט, לעומת זאת הטטרקורד העליון שבמקם סוזנק, הלא הוא טטרקורד תחתון של מקם חוגז. במילים יותר פשוטות, מקם סוזנק שילוב של חלק משני מקמות. בחלקו האחד זה מקם רסט, ולכן הוא תולדת מקם רסט, וחלקו העליון של הסולם הוא חלק ממקם חוגז. השילוב בין הרסט לחוגז מוליד לנו את מקם סוזנק. כפי שכבר שמתם לב בפינות קודמות, מעבר לסולם יש לנו את המקם. המקם הוא בעצם התוצאה של הטיפול בסולם. כדי לקבוע מקם כלשהו, עלינו לדעת מה הטיפול שיש בסולם. אנחנו יודעים מה הסולם של הסוזנק, אבל מה הגישה אליו, מה הטיפול אליו. ישנם שני שיטות לטיפול בסולם הזה. השיטה היותר מקובלת והיותר מוכרת, וחייבים לומר גם יותר הגיונית ופשוטה, זה התנהלות סביב החלק העליון של הסולם. החלק של החוגז, יותר לבטות את החלק הזה שבסולם, אם זה בתחסים, אם זה במוואל, ודאי שגם ביצירות אינסטרומנטליות ושירים, להקיף יותר את האזור הזה של החוגז, להדגיש לנו את הצלילים האלה, במקרה שלנו זה סול, לה במול, סי בקרדו, לפעמים אפילו לעלות קצת מהסולם, וכמובן גם העלייה הזאת היא בחוגז, מי במול, כביכול חוגז על סול בלבד, ואחרי שמצינו את כל החוגז, אנחנו יורדים בסולם, כמובן נוגעים במחצי במול, רה ודו, ואנחנו סוגרים את הסולם ברסט. יש לנו מספר דוגמאות רב לטיפול הזה, להתנהלות הזאת של הטיפול בסולם. אנחנו כמובן לא נוכל לשמוע הרבה דוגמאות במסגרת הפינה הקצרה שלנו. הדוגמה הראשונה שאני רוצה שנשמע היא ממש מתמצתת את צורת הטיפול הזאת שדיברנו עליה כעת, של מקם סוזנק. הקטע הוא מוקדמה, הפתיח המוסיקלי של השיר חולום. אחד משיריה הגדולים של אום כולסום, לחן לזכריה אחמד משנת 46. כל הפתיח המוסיקלי הוא כולו בסוזנק, רוב רובו סביב החלק הזה של חוגז בסולם, וחותם ברסט כמו שאמרנו. גם בשיר עצמו, אנחנו לא נשמע את השיר עצמו, אבל גם בשיר עצמו, אפשר לשמוע בכל החלק העליון חביב אלבי ואפני, השירה סובבת אחרי הציר הזה של חוגז, וכשמסיימים את המשפט, חותמים אותו ברסט.
שיטה נוספת לטיפול במקם סוזנק, שיטה פחות מצויה לפחות באזור הערבי ויותר באזור הטורקי. הסולם הוא כמובן אותו סולם, כמו שאמרנו בתחילת הפינה, למעט שינויים מיקרוטונליים בין הסיסטמה הערבית לסיסטמה הטורקית, אבל לא ניכנס לזה הפינה. הטיפול הוא קצת שונה מהטיפול הקודם שהסברנו על המקם. מנגנים בעצם את מקם הוגז, לא רק בחלק העליון של סולם הסוזנק, אלא ממש על כל האוקטבה. אם אנחנו מנגנים בטוניקה דו, אז אנחנו ננגן הוג'אז על סול, שמתחתיו יש לנו עוד הוגז על דו. במילים אחרות, הוגז קר על דו, סובבים סביב הציר הזה של הוגז קר על דו, ובירידה מהסול משנים מעט את הוגז קר, ועושים את הפה מחצי במול רבע דו, כחזרה למקם רסט, וזהו בעצם מקם סוזנק, אותו סולם, הטיפול קצת שונה, שמדגישים את החוגז לא רק בחלק של הסול, לא רק בחלק של הטטרקורד העליון של הסולם, גם בטטרקורד התחתון, וזה יוצר לנו שתי חוגזים, דהיינו חוגז קר, חוזרים שוב לסול, ויורדים כרסט, וזה יוצר לנו את מקם סוזנק. יש גם סמאי סוזנק שהלחין טרטיוס אפנדי, אחד מהמוסיקאים הגדולים שהיו במאה הקודמת. אנחנו נשמע ממש קטע קצר ממנו, רק החנה הראשונה והתסלים, כדי להתרשם בטיפול הזה של מקם סוזנק, הטיפול שעכשיו דיברנו עליו. חשוב לציין שלא כל מקום שאנחנו נשתמש בתוך מקם רסט עם צליל אחד או שני צלילים שמקשרים אותו בחלקו העליון למקם הוגז, מיד נהפך להיות מקם סוזנק. כפי שכבר אמרתי, מצוי מאוד, ולפעמים אפילו הלחן דורש את זה, את הנגיעה הקלה בהוגז, אם אנחנו ברסט על דו, אז דבר מאוד מאוד מצוי ומתבקש לפעמים גם, להגיע ללה במול לממש לשנייה אחת או שניים ולחזור לרסט, ולא כל פעולה כזאת משנה לנו את המקם לסוזנק. לצערי זאת טעות מאוד נפוצה בעולם הפיוט ובכל מיני ספרי פיוט חשובים. הרבה שירים נכנסו ככה תחת הקטגוריה של מקם סוזנק, וזה ממש ממש לא נכון. רציתי רק להביא דוגמה קלה כדי שהמאזינים שמכירים יותר את עולם הפיוט יבינו על מה אני מדבר. יש את השיר יאבי קם מלאך, מקורו של השיר נקרא יאלבי קן מלאק, גם לחן של זכריה אחמד, שראיתי בספרים של פיוטים שנכנס תחת הקטגוריה סוזנק, וזה כמובן טעות מיסודה. השיר נחשב מקם רסט לכל דבר, כל החלק הראשוני שלו הוא רסט, גם הפתיח המוסיקלי, גם תחילת השיר, תחילת הדור. בבית הראשון של הדור, המלחין החליט שעוברים להתרכז סביב החוגז סול, ואחר כך יורדים רס דו. החלק הזה שבשיר באמת נחשב מקם סוזנק, אבל אי אפשר להכניס את השיר תחת סוזנק, כי להכליל שיר במקם צריך שהפתיח והסגיר שלו יהיו באותו המקם. כל הפתיח והסגיר של השיר הוא ברס טהור לכל דבר. אין שום קשר לסוזנק, ואין את החלקים האלה של חוג'אז שדיברנו עליהם. באמצע השיר יש כמה תחנות למקם סוזנק, אבל לא נוכל לקבוע שהשיר הוא סוזנק על פי חלקים בודדים באמצע השיר. אנחנו צריכים להחליט את שמו של המקם לפי הפתיח של השיר והחיתום שלו. וזה ברס טהור, אנחנו נשמע קטע קצר שהקליט החזן יחזקאל ציון,
שימו לב עד כמה החלק של הרסט הראשוני ברור כשהוא מתחיל את המילה רחמן, שם מתחיל האזור של החיג'אז, ולכן אין שום הצדקה לקרוא לשיר כזה מקם סוזנק, וזה דוגמה אחת ממיני רבות מתוך ספרי הפיוטים השונים שכוללים שירים במקם רסט שיש בהם מעט סוזנק באמצע שלהם תחת הקטגוריה מקם סוזנק. שבוע טוב ומבורך. Mm-hmm.